כאן יש לנו לראשונה חומר מהפכני שגורם לייצור קולגן במנגנון מאוד מאוד ישיר, והוא בעצמו מהווה קולגן, והוא גם מכיל נפח, הוא נותן נפח אחרי הזרקה. אז לכן אנחנו מאוד אוהבים את החומר הזה, והוא הפך לסוס עבודה, אחד העיקריים במרפאה. אני מזריק אותו הרבה מאוד, המטופלות אוהבות את התוצאה, אני אוהב את התוצאה, ובמילה אחת זה חומר מצוין. מדהים, תוצאה מדהימה. לא חשבתי שיהיה ככה, מדהים. קודם כל, השקעי עיניים, הטיר-טראפט, בדיוק איפה שהיה חסר, ממש נקודתי, וזה מדהים, נהיה האזור של שקעי העיניים, והלחם נהיה הומוגני יותר, אוקיי? הלחיים שלי קיבלו איזושהי מתיחה קדימה, שאני רואה את השיפור אפילו בקו הלסת. מהמתיחה אני רואה שיפור בקו הלסת בגלל שירמו לי את הלחיים. הנזולביה, מדהים, אין קמת. היה לי שבר אור, לא היה לי רק קמת, היה לי שבר אור שאני לא רואה אותו, הוא איננו, שזה מדהים. והבולדוק, אוקיי? פשוט נעלם. הוא אמר מניעתי, אבל אני רואה שגם מה שהיה, הניואנס הקטן הזה שהיה, לא קיים. מדהים. אני מאוהבת בטיפול הזה. טיפול מהמם.